היי כולם, כאן אופיר. וכאן אופיר. והיום אנחנו עובדים לשחק סקייוורס בסרטון הראשון של הערוץ שלנו. במיינקראפט כמובן. יאללה. אז כזה, הסרטון הקודם שיש בערוץ שלנו זה סרטון של טסט שאני בדקתי. אז אם אתם רוצים, כזה, אם אתם אהבתם את זה, אז כזה תכתבו לנו ונכין לכם, כזה, ואז נכין עוד סרטונים כאלו. אפילו תעשו לייק וסאב עכשיו, אם אתם אוהבים את תארו. התוכן שאנחנו נותנים. אנחנו גם נשחק בהמון דברים נוספים. נשחק כן. במשחקי רובים וכל החרטא הזה. טוב, זה לא חרטא. זה האל ייצר לנו. אל שיט שיט שיט. הגיימינג. או שיט. לא הספקתי הפעם. What the fuck? גוקו, יש פה הרבה סטאפ למעלה, תעלה אליהם עכשיו. I have a pen pineapple apple pen. לא. anyway, קח את הדברים שלמעלה. אתה רואה מה יש לי בכלל? יש לי ראש של צפרדע. לא, לא רואים עליך, אבל כן, זה היה לכיתה אחרת. אז זה בטח קיט חדש. כי התחרה. שים גשר לאמצע, תעיף אותם מסנובולס. אני לא יכול. לידך. טוב. God damn! תמות כבר, יא קאט. עד שאתה זז, בן אדם. אני לא יכול, אני מסדר לי פה את הסטאפ. So shut up. Why should I? נעשה גשר הוא כבר הכין לנו גשר. תודה אדוני. אני בא להרוג אותך. ביטמן. ביטמן. זה קרקע, אין לי כלום, אין לי חיים. היה לך את הארמור החרא בעולם. אני יודע. מה נראה לך? לפחות הרגתי את מי שהיה באמצע. הללויה. שים עוד משחק. בחרתי את דרגונייס. אוי, רציתי TNT, הנה עכשיו כן. ואופיר, לא אמרנו שאנחנו אומרים, שלא אמרנו לצופים שאנחנו יודעים לעשות גם לייב. אל תדאג, ואתה יודע שעכשיו זה באמת הסרטון האמיתי. כן. אז, כמו מה שעכשיו שמעתם, אנחנו נעשה לייב. כזה בעוד כמה אבל לא ימים. בקרוב, אלא אנחנו נראה. קשר חופש, חנוכה. אנחנו נוכל לעשות את זה. יש לנו המון חופש. אחי. אחי. פיין. אני אלך לפה ואתה תלך לשם. יופי, שברת את המים, ככה. You need a pickaxe? No, not this time. Seriously. Oh shit. מה? איך הם הרגו אותי? אוף, הרבה זמן לא הייתי עם PvP כבר, הייתי נוב. הסיוט הכי גדול אם שלי. תגיד נוב, יהיה לך עוד זה מון הסיוט הכי גדול שלי, להפוך עוד פעם לנוב. אחרי שכבר כמה חודשים לא שיחקתי בסקייוורס. איי איי איי, זה מה. צופים, אם אתם רואים את הסרטון המלהיב, השמקסי והסקסי הזה, רק שתדעו שיש לי גם ערוץ אישי, האמת היא, אולי אני הולך לשנות את השם, אין לי שם את המושג, אבל אני בינתיים קורא לו גוקו סנזי. מתי שאני עומד לשנות את זה אולי, אני בהזדמנות אגיד לכם בערוץ. פה. בעיקרון, גם לי יש ערוץ, אבל הוא ערוץ די ישן, כך שזה לא עם הדברים שאני באמת משחק בהם. זה דברים ששיחקתי בהם ב-2013, כמו מיקמק וכל הדברים האלה. איכס! אני יודע, איך זה בריבוע. רוצה מיקמק?
אתה יודע מה פעם סבתא שהביאה לי? מה? בובה של מיקמק. היה פשוט גרוע, רציתי באותו יום להתאבד. די, מה אתה נותן לי את החרטא הזה? אני נותן לך מתנה לחג המולד. לא שאני חוגג אותו, אבל כך. הלוואי שאנחנו חוגגים אותו. אומייגאד, אני רואה למשל, אתה רואה? שאני אוכל עכשיו להפיל, אומייגאד, I am the one don't read it on those with the gun to get respect up on the street. נייס. אם אם היה אפשר לעשות דאב במיינקראפט... אני מתחבא לי. אוקיי. שמע אופיר, אם היה אפשר לעשות דאב במיינקראפט... אומייגאד, זה היה פשוט גדול. די, מרצ'רים עליי החרות האלה. זה היה משנה את העולם. וחרא בשבילך שמארצ'רים עליך. אוקיי. אחי, אני מלמות. אז איפה אתה? בוא לארצ'ר טאוור. אני לא יכול, אני עומד למות. אתה שם, שיט, אני באה אליך. לא, אל תבוא, אל תבוא, אל תבוא. כן, שמתי לב עכשיו. לא! כללי! אני לא מאמין! לא! אלוהים, אני כזה נוב עכשיו. היא פשוט הרצ'רה עליי ואהבתי מהעולם. קקות. קקאית. מקוקעת. יוטיוב. עכשיו, שתדעו, אני מתבייש בעצמי על הנוביות הזאת. אני מתבייש בעצמי. יש המון דרכים. בדרך הזכר טוטה. כמו תמיד. זכר טוטה. זכר טוטה. יש לך שם... לא צריך, זרקתי לך שיקוי חסינות לאש. ואתה רוצה אולי לקחת חרב דיימונד? כן, תנקי. ואולי אתה רוצה גם פיקקס? לא, יש לי, תודה. יופי, תודה. גם ככה הייתי צריך. יאללה בוא. רגע, אני לא יכול, אני חייב לסדר פה. And I coming. אבל בוא'נה, אני אוהב את הקסטום שהם עשו לתיבות. ותגידו מתי אתם רוצים פייסקרים, וואטאבר. אפילו יש פה קקה מחור. עשו לנו פה TNT לאנצ'ר. טוב, חננה ברח. הראיתי לו מה זה. אני עבריין מקצועי. ופונה רביעית של החרא הזה גם כן. הרגתי אותו. שימות אמן. יאללה. גם מן. באופן. שיט. מאחוריי! מה מאחוריך? כן. רק מאחורינו גם יש. רק רגע. ביי ביי חרא. כמה חיים יש לך? לא משנה. אוקיי, לא משנה, לא הייתי צריך לעשות את זה. מישהו התנתק. הרגו אותו. אוקיי. ואני הרגתי. זה מכנסיים מאיירון? לא, אבל אותו הבן אדם היה בקיט דיסקו, אז קיבלתי סטאפ. אוללה. יש לי בשבילך את זה ואת זה. קבל למכנסיים, I say hey. מבין? יופי. במילים אחרות, start dash. I say... אבל לא עכשיו. הפקתי. קבל. איפה אתה? קיבלתי עם זה גם, מוזיקה והדיסק מוזיקה. כדיסקו. רגע, זה אתה עושה את זה עכשיו? כן. what the fuck, זה נשמע כזה טוב. לא, הוצאתי את הדיסקו שלי עוד פעם. למה? רגע, פתאום מישהו בא כזה ואנחנו עושים עם הקליקים עם האצבעות טאק. שים את זה בפנים. אבל קודם כל זאת, תזרוק לי את הדיסק, אני רוצה לראות מה כתוב בו. My penis is big. אופיר, זה לא משהו לצופים. My dick is very... אוקיי. עכשיו נשים בצ'אט מכנסיים. טוב, יאללה.
אני רוצה את הדיסק הזה. מעולמים. מוכן אופיר? זה לא שני טילים. ג'אז? כזה אני ואתה על עוד שניים. זה ג'אז. כזה. רוצה בואו ואירוז? יש לי. איך אתה חושב שאני הרגתי כמה אנשים פה? רגע. גם טוב. לא, לא לקחו לו פה כלום. הופה, מצאתי אותם. אבל לא לקחו פה כלום. או שהצ'סטים עשו רפיל. אני אבדוק רגע. לא, הם לא עוד עשו כמה רפיל. שניות. אבל היי, בוא, אז הטים האחר גם פה באמצע האחורי. שיט, אני רואה אותם. הם באים, בוא. wait I coming. לא, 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 מה אתה עוד טיפש? לא. יאללה בוא התקפה. בום, אחד אף. רוץ, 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 רוץ. אין זמן ארצ'רס. בן של כלב. אוקיי, הצגתי סטאק של ארוז, כך שנו. קום אתה יודע און. מה, עזוב אותה, אנחנו שניים על אחד, אנחנו נכסח אותו. I בינתיים בוא, have ניקח ghost מצ'סטים. man. או שזה לא גוסט. רגע תבדוק. אגב, קח, סקלטון. קח. Oh, thanks, got an apple. I have a golden. I have an apple. Golden apple. אתה יודע שזה קצת נמאס על העולם כבר, כן? הוא לא בשבילך. לי לא. ראיתם מישהו בבית ספר מזכיר את זה כבר? בשבילך מזכירים. לי לא כל כך. היי! תודה על הבואו פאוור V. ארוז, לא כזה צריך. רגע, ארמור, הנה, אנחנו יכולים להביא לסקלטון. נכון, שכחתי כבר. לא משנה, הוא לא יכול לקחת ארמור. אולי אתה לא יכול לתת לו רגע. לקח את זה חבוד שלי. אמרתי תיקח את זה. איפה הקקה הזה? טודים, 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 טודים. היי, TNT. ויש לי פיש אנד סטייל. אומייגאד, מצאתי אותו, בוא. הוא מאחור. רגע, רק עכשיו קיבלתי דברים טובים, רק רגע. רוצה אולי את ה-TNT? בורח, אני מוריד לו את כל החיים פה בקצב מטורף. לא שמתי. הנה, סקלטון, קח את זה. אמרתי, קח את זה! איזה מפגר, הוא לא לוקח. זה דרכו של הסקלטון. טוב, אני הולך הפוך. פוקוקסי הזה עכשיו משתמש באנדר פרלס. יש לו אנדר? כן, היה את הרפיל אוף דום. יא. אז לי יש גם אנדר. איפה קקה זה? יופי. אני פוגע בו. אתה חייב לעשות את זה. אני פה. אני פוגע בו פיזית ונפשית. זה אתה. רגע. אני. אז הוא ברח לי מאחוריך. בוא. מה? לא היה פה. כן, אנדר פרלס. נראיתי אותו. שיט, נו באמת. טוב, בוא חמודי עוד פעם. סקלטון בוא. בוא לידי רגע. רגע, הנה, אני מצאתי אותו. אז אני באה אליך. עם שיקוי ספין. לא, לך לצד השני. אחר כך נעשה לו אמבוש. לא משנה. כן, נו די! משתמש בפאקינג אנדר רגע. גם חייב. תגיד לי מאחוריי קודם. לא. נראה לי. רגע, אז לאן הוא ישתגר עכשיו? לא יודע. אולי צריך מצפן?
לא, לא ממש. What the fuck? Where is... Oh fuck, יו, נבעתי מהאנדר דרגון. סאדן זה דאט. הכל ווליום כמובן, אז כזה. תמות אנדר דרגון. תמות אנדר דרגון. זה, יש מצב שהוא שם את זה? לא. מה שנראה שעכשיו יש באג והדרגון לא זז בכלל. יופי, זה טוב, זה טוב. רק חייבים למצוא את התחת. כי אני הולך הפוך. איפה הברית שלי? הוא סקלטון. הנה הוא! מצאתי! איפה? באיזה אי? הוא פה לידי, הוא פה לידי. כוס אמא שלו! הוא נפל, הוא נפל! יש! מה, ואני היחיד שנשארתי פה בחיים? אני גם לא נפלתי. כאילו, אני גם נשארתי בחיים. אמרתי, הוא נפל, הוא נפל. בואו, ניצחנו. היי, קיבלתי מיסטר בוקס 2 כוכבים. אני עומד לעשות פה אנבוקסינג לכמה מיסטרי בוקסים. רוצה שאולי בסוף הזה... שמע. רגע, ארפיג... אוף. אמורף. אתה רוצה לדעת כמה מיסטרי דסט יש לי? כמה? 1177. כן. יש 293. אז אני קונה לי פה הרבה מיסטרי בוקס נאמבר. רגע, אולי נעשה את זה בסוף הזה. נו, עכשיו זה סוף הסרטון. באמת? כן. טוב, חבל. אז רגע, אני אפתח את שלי. לפתוח נאמבר 1 או נאמבר 2? לא יודע, אני קונה לי פה כמה נאמבר 2. לא, אבל אם אני רוצה כאילו שיהיה לי דברים כאלה קישוטים על הסקין שלי. זה משניהם. משניהם. אבל מה יותר טוב? לא יודע, אני כזה... מה שמסביב אליי, שזה... זה, הסגול. 4, 3, 2, 1. זה מנאמבר 1. רגע, איזה קנית אז? נאמבר 2. נאמבר 2? אוקיי. רוצה שיהיה לי משהו? לג'נדרי. רדיו גאדג'ט. יש לי את הגאדג'ט הזה, הוא די טוב. נו די, יש לי את הגאדג'ט הזה. טוב, בכל אופן, אז בוא נראה מה אני מקבל ממיסטרי. נו באמת! I build a snowman. יש פה מקוטה. שלילי. לא יודע, המשפט שלי. בוא נסתכל איך אני קופץ על זה. בואו. קיבלתי שמן קולק, מה אפן. בוא נסתכל. אופיר. בואו. קפצתי. בואו. בדיוק. לי הברכה. יאללה. ואני כמעט מסתגל. טס. יש לי 90. קדימה. הולי מיסטרי בוקס. יש לי את זה כבר. מה בן אדם בעולם הזה צריך לעשות כדי שהוא יקבל משהו טוב? פיר, אתה זוז, אתה לא יכול להיות בתוך זה. הנה, הוכחה אני בתוך. את כל אחר הסטאפ הזה כבר יש לי. עוד זה לג'נדרי, אז תרגע. לג'נדרי שכבר יש לי. יאללה, אני בינתיים על הקומפיניון שלי, גוגלס. גוגלס. סיריסלי, פעם אחת הם מביאים לי על זה, איך קוראים לו? 55 פעם שנייה, 52. אז זהו.
לא, נראה לך יש לי עוד איזה 5. אתה רציני? כן. אתה מבין כמה זמן לקח לי איזה כמה חודשים שלמים שאני מקבל ביסטרידס. אני בתוך הקופסה. לא, אתה לא. אני לג'נדרי. הם רק מורידים לי את המיסטרידס שאני מקבל מאותו הדבר. קדימה, קדימה, קדימה. נו אלוהים, יש לי כבר את החרא הזה. תביא לי משהו טוב. לי לפחות נראה לי אין את הדברים האלה. אהה. למה נותנים לך ולא לי? אולי כי אני משחק יותר ממך. לג'נדרי. כמה חרא סטאפ יוצא מפה. קדימה. אין, אני רוצה להשיג את הבלק פאג קומפניאן. אבל זה קשה, לא? זה האחרון? יש כאן יוטיובר, ניקיטה 71. זה נכון, 71, ניקיטה 71. ניקיטה, מה זה השם הזה? די מסובך. זהו? לא, עכשיו קניתי עוד אחד ויש לי עוד אחד. קולט כמה? הנה ניקיטה. פה בצד. יש! קיבלתי בלק פאק קומפניון. יש! סוף סוף. Thank you, G. טוב, יאללה. תשים. עשיתי את הסלפי ואתה כמעט נכנסת בתמונה. יש לך מזל שלא נכנסת בו. אבל רגע, נשאר לי עוד אחד אחרון. באמת? כן. עוד פעם, בלק פאג. אני אוהב. זהו. בוא לפה רגע. בוא לפה לרגע. למה לי? בוא, נו. אוקיי. עכשיו אנחנו פה מסיימים. עדיין לא, אני צריך לשים את הבלק פאג, אל תשכח. קדם. פאבאם. So black. לא סתם. אני יודע. איך קוראים לו? בלקי. פור. לא. לא, בלי רגע. צופים, אם מפריע לכם איזה משהו, אתם יכולים לבקש, תרשום לנו, אנחנו נעקוב אחרי זה, ואנחנו אולי נגשים את הדבר הזה. אם אתם רוצים שאנחנו נשחק איזה משחק מסוים. בוא'נה, אני מנסה לסדר את זה. טוב, יאללה, לא משנה, אבל הנה. בלק, השם בלק גוקו. ולאפיר, כן. קוראים לו צ'יטה, ולקוראים גוקו. כזה, אני וצ'יטה סנזי, ואופיר כאן זה גוקו סנזי. כן, תיאמנו את השמות, אני קודם.
אז יאללה, אופיר. תפוס. הגיע הזמן לסיים אוקיי. את הסרטון. לא, רגע, עד הסף 5. אתה רוצה, רגע. אוקיי. בוא תהיה לפרצוף שם, אוקיי? רגע, איפה? רגע. בוא תהיה מאוד לידי, כן. ותסתכל עם הפרצוף לשם. אוקיי. לא לשם למעלה, מה אתה מפגר. שם, ישר. אוקיי. אוקיי, תעשה F5. אז זה הכל, לא, חברים. רגע. שנייה. נורמן גם רוצה. יאללה. אז תודה שצפיתם, ויאללה ביי.